אז מה מצב חמאס חזרתם במערכת הדרכים ואנחנו בעוד סרטון חדש ומחודש של מה אם, וזה מה אם של איט. מה אם איט היה נשלח לכדור הארץ. וכן, בפרק הקודם אמרתי שהוא התחתן עם בולמה, אז לא, אני אשנה את זה. הוא התחתן עם מישהי מהרד רימון, הוא כאילו בא, הוא וגוקו ישמעו, או שגוקו ישמעו את הרד רימון, אני לא זוכר כבר. בקיצור, יותר חלק מהרד רימון ואיט. אביס איזה גדוד שהייתה בו, ואז היא אמרה לו, רגע, זה, ואז הוא הסתכל עליה, הסתכלה לו, והם התאהבו, וזה היה הזוי, אבל כן. והבן שלי, קוראים לו טורלס, לא טרנקס, טורלס. למה זה? כי וג'יטה, אני גם רוצה שווג'יטה יהיה וטרנקס וכל זה. אז כן. טורלס הוא חצי מה שאית וחצי בן אדם, אז כן. אז כאילו, אני לא זוכר את הרמת כוח שלהם, אני זוכר אני אשנה, לא אכפת לי, אני אשנה את הרמת כוח שלהם. גוקו היה... כי אני לא זוכר כל כך, זה היה מזמן. ואני סליחה אגב, אני צריך שני תמאים, סליחה שאני הייתי בהפסקה כזאת גדולה של מים, ושלא הייתי סרטונים בכלל, או לייבים או כלום. פשוט בגרויות, עכשיו אני עוד ב', שנה שעברתי י' א', אתם יודעים, זה קשה. ואני מקווה שאני אחזור לרצף חזק, כאילו. שימשיך לעלות סרטונים בלי הפסקה. וגם, כאילו, טיפה חברים שלי הסתלבטו עליי שאני מלא סרטונים וזה, אז כאילו... עכשיו אני שם עליהם זין, כאילו, סליחה, השפה. ומלא סרטונים כמה שבא לי. ובקיצור, כן, בוא נחזור לעלילה. אז גוקו התאמן עם איט בכל הזמן הזה, וטורלס וגון התאמנו ביחד. גון יותר גדול מטורלס בכמה חודשים, אבל הם בתכלס אותו גיל. הם בני 4. וגם חבורת הזי התאמנו בינתיים, כי הם אמרו מה אנחנו חזקים רצח. בזכות איט וגוקו, אז נמשיך להתאמן. אז גוקו ואיט הגיעו למיליון. לא. כן, למיליון. וטורלס וגון הגיעו לא. איט וגוקו הגיעו 250,000. פיקולו הגיע ל-200,000. פיקולו 200,000. טורלס וגוהן הגיעו... מה נסגר? רגע. גוהן וטורלס הגיעו ל-100,000. כל השאר הגיעו גם 100,000, כאילו. הם חזקים רצח וזה. אבל עכשיו, כאילו, נכון, אמור להגיע רדיץ או משהו. כאילו גוקו פגש את החברים וזה. ומאסטר רושי אמר, נראה לי הגיע הזמן שאני אספר לך גוקו ואיט. אתם לא אחים, את כל אחד ממקום אחר. איט, סבא גוהן בכלל, את איט לא יודע מאיפה הגיע, את גוקו יודע שגוקו חייזר והוא סייני, כאילו, לא סייני, שהוא הגיע דרך האליט. איט הוא לא יודע איך הוא הגיע, הוא פשוט תופיע ליד החללית. אז איט וגוהן
איט וגוקו בשוק זה וזה, הם הולכים לבדוק איפה החללית של גוקו. הם הולכים, פתאום יש כרזה כזאת של ברדוק וכל אלה שאומרים שהוא סייאני נננה, ואז פתאום הם מופיעים להם שעוד שנה יגיע הסייאנים חזקים. וזה טוריס אגב, הבן שלי, כאילו. טוריס הבן שלי. כן. אז בקיצור, בשנה הזאת מתאמנים. כאילו, הם אומרים, הם מופיע להם גם את המד כוח של הסייאנים, אז הם לא התאמנו כל כך, כאילו לא התאמנו בכלל. הסייאנים מופיע להם גם המד הכוח שלהם, של הזה, אז הם התאמנו ממש בצורת האוזר וזה. הם הגיעו נכון, וג'יטה בצורה הרגילה שלו 20,000, נאפה 15,000, לא, נאפה, סליחה, וג'יטה בברסום שלו 25,000, נאפה 20,000, רדיץ 15,000. ואז עם האוזרו זה הופך ל-100,000, 150,000, יודעים שזה קרב הוגן. אז כאילו הסיינים שלנו התחזקו די הרבה, אבל לא לעומת חבורת הזיד, לא כל כך. הסיינים מגיעים, אומרים, טוב, זה מה שהספקנו בזמן הזה, אנחנו צריכים לבוא לקחת את גוקו, כי גוקו חזק, ויכול לעזור לנו. אולי גם טעית זה שממש חזק גם. אז בקיצור, מגיעים, חבורת הזיד מרגישים את הכוח שלהם, הם חושבים לשלוח רק את ימצ'ה ואת, אתה יודע, ימצ'ה ושיצרו עומד על 50,000. אז הם אומרים נשלח את ימצ'ה, את שיצרו וג'ירואי, איך שלא קוראים לו, שגם על 30,000. הם מגיעים 30 וה-50 שיצאו, וכאילו ימצ'ה אפילו לא התאמץ פה, אבל שיצאו וזה התאמצו. רדיץ אומר, טוב, זין לא זין, וואי, טוב, רדיץ אומר, זה לא יכול להיות לעזאזל, אנחנו חייבים לנצח אותם. אנחנו הסיינים היחידים ביקום, אנחנו חייבים לנצח. ואז רדיץ הפך לצורת של האוזרו, וג'יטה אומר לו לא עכשיו, אבל הוא כבר הפך. והוא מביש את ציאצ'ו ואת, איך קוראים לו? השאמן עם החרב הזה. שניהם מתו. וימצ'ה כאילו נדחק לפינה, ממש השנייה מת. גוקו וכולם מרגישים את זה, טסים ישר לאזור, איט עושה את הצירת הזמן שלו. וכאילו גוקו, כאילו, ואיט תפס את כולם וטס לשם בצירת הזמן. הם מגיעים לשם כל כך מהר, שימצ'ה עדיין חי. אבל איך שהם הגיעו, נאפה וגם וג'יטה התפתחו לצורות הכי חזקות שלהם, לאוזרו. באוזרו, גוקו ואיט תקפו את, איך קוראים לו? את וג'יטה. אגב, לגון יש גם זנב, ולגוקו נשאר הזנב עדיין, אגב. לא אמרתי. או שכן אמרתי בפרק הקודם, כי בפרק הקודם לא חתכו לו. כי היה מי שעצור אותו כל פעם שהוא הפך לאוזרו, את איט. אז לא היו צריכים לחתוך לו. בקיצור, נלחמים מול וג'יטה, איט וגוקו,
באותו הזמן רדיץ נלחם. אגב, שהם הפכו לאוזרו, הם טיפה עלו, אפשר לומר, בכוח לעוד איזה 1,000, כאילו אם וג'יטה היה איזה 25,000, אז הוא היה עכשיו הוא 26 ועלה לאוזרו ל-260,000. אתם מבינים, איט וגוקו ביחד יכולים לנצח אותו. ובקיצור, נאפה 20, עכשיו 21,000. האוזרו 210,000. ופיקולו הוא 200,000. אז הוא נלחם מול נאפה אוזרו עם גואן וטורדס שהם 150,000. יודע, אמרתי מקודם 100,000, אבל שיניתי את זה בסוף, אני משנה את זה. זה יותר גאני. סליחה, זה שזה היה נשמע כמו נד. ובקיצור כל השאר, יאמצ'ה, טינצ'אן, קרין, נלחמים מול רדיץ. וכאילו רדיץ הוא 160,000, אז כאילו הם רק 100,000, אז זה קרב שיהיה להם קשה, די קשה. בקיצור, הם נלחמים וזה. רדיץ אומר לבני אדם, לעזאזל, אתם בני אדם פשוטים, הכוכב הזה אמור להיות קל להריסה, איך אתם 100,000? ואז אומרים, גוקו ואיט עזרו לנו. הוא אומר, מי זה גוקו, מי זה איט? אני שואל, הם אומרים, יאמצ'ה עונה להם, איט זה הסגול שם, זה שנראה כמו חייזר, וגוקו זה שם עם הזנב. קרקרות, אתה מדבר על אח שלי? אח שלך לא יכול להיות, הוא לא. אח שלך, אנחנו יודעים שהוא סייאני, אבל לא אמרו לנו שהוא אח שלך. ואז הוא אומר, הוא אח שלי, אני רדיץ וזה אח שלי. ואז אומרים, אתה רדיץ, אח שלו? ואז הוא אומר להם, איך אתם יודעים? בחלית שהוא הגיע לכאן, היה מדובר על ברדוק אחד שהוא אבא שלו, והוא סיפר לנו על המשפחה שלו וזה. הוא אומר, אבא שלי חי? לא, אמרו לו, לא, זה אלוגרמה וזה. ואז רדיץ עצוב כן. ואז הם אמרו שגם יש סיבה למה הוא שלח את גוקו לכוכב הזה, כי הוא לא רצה שימות בגלל רדיץ. בגלל רדיץ, פריזה. ואז רדיץ אומר, פריזה המנוול הזה. הוא תכנן להרוג אותנו וזה, מה? והוא אמר לנו שאנחנו צריכים גם להיזהר, אז אנחנו מתענים נגד פריזה. אבל כרגע נראה לי אנחנו במצב טוב נגד פריזה. ככה הם אומרים. כן. ובחזרה הקרב של איט וגוקו נגד וג'יטה. וג'יטה אומר לגוקו, גוקו, איך אתה כזה התחזקת? זה לא הגיוני. אתה הרבה יותר חזק ממני ואתה היית נוראת רק 2. רמת כוח 2, אבל זה לא הגיוני בכלל. הוא אומר לו, וג'יטה. הוא לא אמר לו גוקו, הוא אמר לו קקורות. הוא אמר לו, וג'יטה, אני יודע שקקורות זה השם שלי. אני יודע שאני סייאני, אני יודע כמה רמת כוח נולדתי. אבל בזכות איט, שאיכשהו הגיע איתי גם לכוכב הזה, התחזקנו כל כך, שאנחנו אפילו יכולים לנצח אותך אם אני אהפוך לאוזר. ואז וג'יטה אומר, הוא שם לב שיש לו זנב, הוא אומר, פאק, יש לו זנב, אני לא יודע מה לעשות.
אם הוא הופך לעוזר אני אעבוד. ואז וג'יטה אומר לו שהוא לא אכפת לו מה יקרה, הוא לא יוותר. ובדיוק פיקולו מת. כאילו לא פיקולו. ימצ'ה, בדיוק נאפה אמר לרדיץ, למה אתה עוצר ומדבר איתם, ואז הוא תעצמם, רדיץ העיף אותו, רדיץ חזר לצורה הרגילה שלו. נאפה הרג את ימצ'ה ואת אינשן, והרג את ריד, גוקו הרג את נאפה, פתח לו את הזנב ואז השמיע אותו בצורה הרגילה שלו, כן. אז כן, אז וג'יטה אמר לעזאזל נאפה האידיוט הזה. וג'יטה בא להרוג את... ואז פיקולו החליף את גוקו בדיוק, ואז כולם קפצו על וג'יטה. הצליחו לא להוריד לו את הזנב ולהדף אותו. וגוקו אמר נשמור אותם כי הם יכולים להיות טובים לנו. הם ריפו אותם ושמרו אותם ליתר ביטחון. וזהו. בפרק הבא הם ילחמו מול פריזה אולי. לא יודע, לך תדעו. אני מקווה שנהנתם. תנו סאב, תנו לייק. ויאללה ביי. ביי ביי.